בוקר טוב, אנחנו היום כמה דקות של מוסר, בעזרת השם, אנחנו הגענו לפרק ג' באור מידת הפרישות, כן? אנחנו כבר עלינו על מדרגת הצדיקות בסוף מידת הנקיות, ואנחנו מדברים עכשיו על המדרגה שנקראת חסידות, דהיינו, לא לעשות רק את המינימום ההכרחי, אלא להבין את תפיסת עולם הכללית שאותה אני צריך לאמץ, ולפי זה להוסיף אולי אפילו, ובזהירות, איסורים שלא נאסרתי בהם מעיקר הדין. אז ניתנו פה בתחילת הפרק כמה דוגמאות, כן? שמה שעשרה תורה הוא דבר קטן, אבל חכמים הוסיפו בדברים האלה עוד דברים, וגם אדם, כל אחד צריך לדעת בחיים שלו, מה בדיוק גורם לו להגיע לדברים לא טובים, ולפי זה להוסיף גבולות גם על המינימום הקיים. אז הוא נתן פה את הדוגמה של תקנת תבילה לבעלי קרי, כן? כדי שלא יהיו תלמידי חכמים מצויים אצל נשותים כתרגולים. ראינו שגם המלבושים והקישוטים, מה שעשה התורה זה רק שעטנז ולהטיל ציצית בבגד, זה כל מה שמצווים בבגדים. אבל חוץ מזה יש עוד הרבה דברים, כי בגדים גורם לאדם לכבוד ולגאווה, ויש הרבה עבירות שנמשכות מהביגוד של האדם, וגם לגבי טיול ודיבור, אין איסור לדבר, אבל ודאי שאני שיחה בטלה, יכולים להגיע לשון הרע, לפרצות, לבזבוז זמן, ולכן הדבר הזה צריך להימנע ממנו. עכשיו מסיים פה בכלל, כן? כלל הדבר שצריך להיות לאדם לגבי הפרישות הטובה. יש פרישות הטובה, ועל זה אנחנו מדברים עכשיו. יש גם פרישות שעליה נדבר במשך הפרק, שהיא הפרישות הרעה. מתי פרישות זה דבר לא טוב? מתי אנחנו אומרים את המאמר של חז"ל, לא דייך מה שעשה עליך התורה, שאתה אוסר על עצמך דברים אחרים, אז אנחנו נראה בעצם מה ההבדל בין פרישות טובה לפרישות רעה. אז עכשיו כלל הדבר, זה מה שאנחנו נתחיל לקרוא היום, פרק ג', כלל הדבר, מה זה פרישות טובה? כיוון שכל ענייני העולם הזה אינם אלא סכנות עצומות, איך לא ישובח מי שירצה להימלט מהם, ומי שירבה להרחיק מהם, כן? כל ענייני העולם הם סכנות, אומר הרמח"ל. הכל הוא סכנה. אתה עשיר מדי, זה סכנה. אתה עני מדי, זה גם סכנה, כן? אתה לא עושה שום דבר, זה סכנה. אתה עושה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, לפעמים אתה תהיה פזיז, אתה לא תעשה דברים בחוכמה, זה גם סכנה. הכל סכנה, כן? אז זה ודאי טוב להרחיק מהקיצוניות, להרחיק מהגבולות, כמו איזה גשר צר שאין לו מעקה, אתה תנסה כמה שיותר להתרחק מהשוליים. זה עניין הפרישות הטוב. שלא ייקח מן העולם בשום שימוש שהוא משתמש ממנו, אלא משהו מוכרח בו מפני הצורך אשר לא בטבעו אליו. זאת אומרת, ממה לוקחים מהעולם הזה? את מה שטוב לך. את מה שטוב לך בעין אובייקטיבית, לא את מה שבא לך, את מה שטוב בטבע, אומר הרמח"ל. מה שאתה זקוק לו בצורה אמיתית, אתה צריך לקחת אותו וליהנות ממנו. אבל את השוליים שהם לא ההכרחים, כן, אני עכשיו הולך על גשר, מה שאני באמת צריך זה את האמצע של הגשר. את הסנטימטר ליד הסוף שלו, אני לא צריך. מה זה לא צריך? תתרחק משם. זה מקום שיכול לגרום לך ליפול. הוא מה שהשתבח רבי, כן, רבי יהודה הנשיא במאמר שזכרתי, שלא נהנה מן העולם הזה אפילו באצבע קטנה. העיד על עצמו, שלא נהנה מהעולם הזה בשום דבר. הנה אותו נשיא ישראל, ושולחנו שולחן מלכים, בהכרח ליקה נשיאותו. כן, אדם כזה חשוב, כזה מכובד, נשיא הדור, בית הנשיא היה לו, כן? שולחן גדול וערוך ויפה ומכובד עם מיני מאכלים מיוחדים ומשובחים. אבל מה הוא צריך את זה? בשביל עצמו? הוא בשביל עצמו הכיר את טבעו וידע שזה לא טוב לו כל השפע הזה. לכן הוא לא נהנה מעולם אפילו באצבע קטנה, אבל היה לו שפע. אז למה הוא היה צריך את השולחן הזה? כשבאים מלכים של המדינה השנייה רוצים לדבר איתו, לא יראו איזה בית מסכן שיראו משהו, חשוב. אז הוא היה צריך בית שנראה מחובר מצד אחד. מצד שני, הוא בעצמו לא היה צריך לאכול את כל האוכל הזה. כן? אז הוא לא נהנה מעולם הזה, אפילו באצבע קטנה. אם היותו נשיא ישראל, שוכנו שוכן מלכים בהכרח נקרא נשיאותו, כמאמר זכרון הרווחה, שני גויים בבטנך, זה מה שזה נבואה שקיבלה רבקה, שני גויים בבטנך, מי הולך לצאת ממך? זה רבי ואנטינון ואנטונינוס, שלא פסק מעל שולחנם לא חזרת ולא קישוט ולא צונון, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. היה להם כל השנה את כל זוגי הפירות והירקות אצלם. היו מתאמצים להביא את זה במדינות רחוקות וזה, אבל תמיד היה
הכל, מעיד על שפע כלכלי מאוד גדול. וחזקיהו מלך יהודה כמו כן, ושאר המאמרים שזכרתי, כולם מתקיימים ומורים שיש לאדם לפרוש מכל משהו תענוג עולמי, למען לא ייפול בסכנתו. אז זה צריך להיות המסגרת של, של בחירת ההתנהגות שלנו והדברים שאנחנו עושים בחיים. האדם צריך לשאול את עצמו, האם אני זקוק לדבר הזה באמת? אני עכשיו, לא יודע, צריך איזושהי חופשה, אני צריך איזושהי מנוחת צהריים, אני צריך לאכול עכשיו אוכל כזה וכזה, אני צריך כוס קפה בבוקר. מה בדברים האלה הוא צורך? ומה בדברים האלה הוא רצון סתמי? ככל שאדם יותר נהנה, זה המשפט שלנו אתמול, כן? אין לך תענוג עולמי אשר לא ימשוך אחריו איזה חטא בעקב. תדע לך, כל תענוג, קח אותו עד הסוף, ויהיה שם איזשהו חטא. ולכן אנחנו צריכים להתרחק מהעד הסוף. כמה להתרחק? כל אחד צריך באמת לשים לב בעצמו, האם כל פעולה שהוא עושה היא פעולה נצרכת. האם כל רצון שיש לו, אדם רוצה לשחק כדורסל. טוב, אז מצד אחד צריך לשחק כדורסל. למה? זה ספורט, זה חברה, זה ריצה, זה עניין, זה אדרנלין, זה נחמד. שאלה מעניינת, האם לצפות במשחק כדורסל הוא גם צריך? לא יודע אם התשובה חד משמעית, אני חושב שרוב האנשים לא זקוקים לצפות, כן? יש אולי מי שבאמת באמת זקוק, אוקיי, אז לצפות אתה זקוק רגע, אולי מספיק לך רק לדעת מה התוצאות, להישאר מעודכן, אולי אתה לא צריך לשבת במשך שעה וחצי לראות המשחק. החלטת שאתה צריך, האם אתה צריך ללכת לשם? למגרש עצמו ולשבת שם, שלם המון כסף ובזמן זמן, לדחוף אנשים, לשמוע כללות, עצבים, בלגן, אנשים אחד על השני, ולראות המשחק, או שמספיק לך לראות אותו באיזשהו תשדיר, כן? או לראות תקציר שלו אפילו, כן? אין בדבר הזה תשובה חד משמעית, וכל אדם צריך לדעת איפה הגבול שהוא צריך לשים, כדי לא להגיע מזה לתורה, לבזמן זמן, לעבירות, כן? זאת צריכה להיות המסגרת הכללית של ההחלטה שלנו בחיים, מה נכון לנו ומה צריך להזדהר ממנו כדי לא להגיע לאיזשהו חטא. זה בעצם הלב של מידת הפרישות מפה ממלא, ובזה נעצור, נמשיך מחר, מה זה נקרא פרישות רעה, כן? אדם שפורש יותר מדי עד שהעיקר לא נשאר לו והוא מפסיד. אדם שקשה לו לקום בבוקר ולכן יפרוש משנת לילה, לא יש לו לילה בכלל, שלושה ארבעה ימים גג, לא, אדם כבר יכול לאבד את החיים שלו, כן? יכול להשתגע, הוא לא יכול לחשוב, הוא לא יכול ללמוד, הוא לא יכול לשבת, הוא לא יכול לדבר, אני החולה. זה דבר שאדם צריך לדעת אותו. לא אמרנו לישון 10 שעות, גם לא אמרנו לא לישון בכלל. צריך למצוא את האמצע הנכון והטוב, כן? דרכו של הרמב"ם בדרך הזהב, שאדם צריך ללכת בה, למצוא את האמצע בין המידות, כדי לא להפסיד משום צעד. עד כאן להיום, בעזרת השם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.